בתקציב האחרון התגעתה הממשלה בדאגה לניצולי שואה ולקשישים בכלל, אבל החורף רק מתחיל, כבר אלפי ניצולי שואה מודאגים שלא יוכלו לחמם את הבית בגלל מצבם הכלכלי. הדיווח של כתבת הרווחה שלנו, מיכל פעילה. אחרי שיוסי יצא לפנסיה, ואני יצאתי לפנסיה לפני 5 שנים, אז בוודאי שמצב כלכלי ירד. מה שחייבים קונים. כן. מה שזה מותרות אנחנו לא קונים. פרידה ויוסי חיים היום מההכנסה של 7,000 שקלים, קצבת זקנה משותפת, הפנסיה הזעומה של פרידה כמורה לאנגלית, ויוסי בלי פנסיה, כי עבד כנהג עצמאי של ילדים בחינוך המיוחד. בניגוד לקשישים אחרים, הם לכאורה בני מזל, כי פרידה מוכרת כניצולת שואה, והם זכאים גם למענק שנתי של קצת פחות מ-4,000 שקלים. 7 שנים אני מקבל אותו סכום בביטוח. כן, בביטוח לאומי. אבל המחירים של כל הדברים הכפילו אותם. כל הירקות והפירות נהיה מחירים כפולים. אז אנחנו קונים 2-3 יחידות, וזהו. מצמצמים. בתקציב האחרון התגאו השרים בדאגה לקשישים בכלל ולניצולי השואה בפרט. אבל בפועל רק קצבת השלמת ההכנסה עלתה במאות שקלים בודדים. המענק השנתי לניצולי שואה אמור לעלות בקרוב ב-2,500 שקלים, לכאורה צעד משמעותי, אבל במציאות החיים זה אומר תוספת של קצת פחות מ-210 שקלים בחודש. כניצולי שואה אני מקבלת תרופות בחינם, אבל רק תרופות שנכנסות לסל. ואנחנו משלמים בערך 500 שקל חודשי, אז זה הרבה. אנחנו מקבלים מביטוח לאומי 5,100 שקל בחודש. מהם 3,200 שכר דירה, ומה שנשאר אנחנו גרים, חיים. גם לידיה וזינובי רבינוביץ' חיים מקצבה זעומה ומענק שנתי של פחות מ-4,000 שקלים. הוא היה פרופסור להנדסת חשמל, ובארץ עבד כחשמלאי, אין לו פנסיה. היא עד ינואר עבדה כפסנתרנית, אבל מאז הקורונה אין עבודה, וגם ככה המצב הבריאותי שלה לא באמת מאפשר. אני עבדתי בכנסת כפסנתרנית. אף אחד לא עזר לי. מה היית מצפה שיעזרו? אוי, חלום שלי זה מזגן. אני מתה. מקור, תסתכלי עליי. שם עוד יש משהו. כל כך קר. בחורף עכשיו, ובטח לקראת הסופה, הדאגה הכלכלית המרכזית היא העלות של חימום הבית. בעמותת חסדי נעמי יוצאים השבוע במבצע תרומות מיוחד לאלפי ניצולי שואה, לחלק להם ציוד חם, לנסות לסייע לפחות בזה. הסופה מתקרבת, כמו כל שנה אנחנו מקבלים הבטחות שיסייעו לנו, אבל המציאות היום בשטח שיש עוד אלפי ניצולי שואה וקשישים שלא מסתדרים התקציב שלהם ונזקקים לסיוע מבחוץ. הכסף קיים, לא ייתכן שניתן למבוגרים שלנו לעמוד מול דילמה אם לחמם את הבית. הגיע הזמן לדאוג לקצבה מכובדת וראויה גם לניצולי השואה וגם לקשישים בכלל. אנחנו משתדלים פחות לחמם את הדירה, אז נשארים עם מה שיש.